marais, une caresse. La rivière est surfatite, Gidon. Haïm Tovim, Chofat Chelem. Donc, Hashim Mishtazfim. C'est tout cas Maxim. Tout cas Pachout. Nous avons un jeans. כל אחד מאיתנו בחום של 36 מעלות. אנחנו מקפידים, הוא לא מרשה בקצרים. רגע, אתה לא מראה עכשיו את הרגליים של גידי. מה קרה לך? מה רע ברגל הזאת? רגל, רגל, יש לי רגל. אוקיי? גם לך. אתה לא חושב שזה משהו, נגיד, יותר נאה מזה? זה גם כן. אני חושב שזה... יש לך טרנינגים מושקעים. אני חושב שזה יותר נאה מזה. אתה טועה. אני לא טועה. אתה רוצה לשאול אנשים? אין פה מה לשאול. אני נראה לדעתי כמו דוגמן סטנדרטי של H&M או משהו כזה, של איזה, של המשביר. יש כאלה אנשים שהולכים ככה, כמו שהוא לבוש. אף אחד לא הולך. תקום, תקום. מה רע פה? אנחנו הולכים למסעדה של קריסטיאן מוריסה שנקראת פיגר דה סנטס פרי, עץ התאנה, שהוא עוד אחד מהסמלים של הים התיכון. בונז'ור מסיה מוריסה. גידי, תחשוב כמה טלאים וכבשים אכלנו במהלך המסע הזה שלנו. מה זאת אומרת? אני זוכר כל אחד ואחד מהם, את הטאג'ין במרוקו, אצל הרועים בסרדיניה. כן, וגם המרק הענקי הזה של ה-20 כבשים בסרדיניה. נכון, וההוא באלבניה עם היוגו. אוף, היה מנה. אז זה. שגם בצרפת כבש הוא מאוד מאוד פופולרי, אבל כמו האנשים של הריביירה, גם הטלה פה הוא, איך לומר, של המעמד העליון. Travaille déjà depuis 13 ans ensemble. Ok. Philippe, relation descendante, c'est le fils Mathias. Ah, vous êtes chef oui. aussi. Alors, ok. Combien de personnes dans votre restaurant? 45 pour 22 personnels. Ok. Oh, 22 personnels. Ouais. 45 personnes, il y a 22 anshei tzevet. Ah, voilà. T'étais là, sort à Karaï, ma bonbon, c'est yofi. איה, איה. עכשיו, למה זה כאילו יקר המסעדות גורמי האלה? יש פה כאילו 700 בשר, שמזה יוצא בסיכומו של דבר שתי מנות מהדבר הזה. אתה שומע? כן. זה נקרא צלווה. בעצם, שם אהרוני התחיל... לרטוט. לרטוט. איך הוא הקשור, אה? פשוט כזאת שאני לא זוכר בזמן. אהרוני התרגש ממש כי הוא נזכר... אוקיי, למה רציתי להיות שף? בתקופה של תפוח זהב, כן. ומה כל הקטע? תפוח זהב, את המסעדה צרפתית של אהרוני. אתה היית בפעם? בטח. אה, נכון, אני זוכר. אבל האמת, אני כבר לא מבשל ככה. זה לא מנה שאתה מתחלק בה. לא, אחד לי, אחד לך. זה חמר. זה חמר. לא להדק מדי. אה, ובריר לבא? אוי, אוי. בואי נחל, משהו יודע מה אתה, משהו. אני... עובריר לבא. עכשיו, תשמע, אני יודע לפטפט קלות בצרפתית עילגת במסעדות. מחוץ למסעדות אני לא יודע להגיד מילה. לא מופיע, לא? הוא מטביע על זה את מספר הבנה. כאן המנות כאלה נמכרו עד כה. לא, הגאווה שלהם במטבח שלהם ובעבודה שלהם היא, כמו שאתה אומר, קצה. קצה. Voilà, le plus grand boulanger de France, le voilà. Oh, bonjour, monsieur. Ah, nice meeting you. Demain à 6h du matin, on sort. Chut, moi, c'est mardi, pardon. Demain à 6h du matin, vous venez chez moi. Au moins, chez moi, ça sera bon. Parce qu'ici... Bon. So, I see you tomorrow morning. I see you tomorrow morning. Okay. Thanks a lot. C'est à Lavender. Lavender. Allez, mettre à l'zé. מה, לוונדר והפרח שלו זה הצמח בר שמפורסם פה באזור ובפרובנס אפילו עוד יותר. ופה מכניסים אותו לקרם בולה הקלאסי הצרפתי. Alors, ce qui est très important aussi, c'est le dosage de la lavande. תסתכל על הטקסטורה שלו.
שבין נוזל למוצק. Alors, ce qui est très important aussi dans le dosage de la lavande, que si on met pas assez, ça sent pas, et si on en met beaucoup trop, c'est très agressif, oui, et oui, c'est oui. pas bon. Très légère. Moi, je suis en train de penser à une chose. C'est dommage que monsieur, parce que nous, on a la moustache. Monsieur, la barbichette, et monsieur, là, il ferait le bouc. Non, manger les... Ah. Moi, j'ai... Les cornes de taureau. Oui. Le taureau ailé. Oui. Et la différence, c'est chez Eschlissarod. Il a les cheveux ici. Oui. Mais on dit qu'en définitive, ce sont les plus intelligents qui n'ont pas de cheveux. Oui. Quand tu vas à une מסעדה comme ça, tu joues avec le jeu. Dis-moi, t'arrêtes-moi. Regarde ce qu'il fait. עכשיו להוציא לך נתח, שהוא גם ככה נראה אלוהי, אחרי שהוא שבר את החמאה. לא מספיק טוב לו. והשוליים, שזה בעובי של 2 מילימטר, הוא עוד מוריד עם סכין חדה, שיהיה לך 2 חתיכות טלה, בצבע ורדרד. זה פשוט מושלם, אם לא הבנת. מעט מלח, מעט פלפל, ועצומת לב לפרטים קטנים היא לא הגיונית כמעט. לא, לתת סיניאטור כיווה ביין. אוקיי, אני בעד לאכול את זה. Donc là, vous dégustez la pièce 28 811. Oui. Et donc, vous allez repartir avec un petit souvenir. Ah. Carte. Thank you. Fantastique. Martin, Omer, Guidon. C'est un aidant. C'est un aidant. Voilà. Merci beaucoup. ואכן, אגב, בתום כל הטקס הזה, זה פשוט פגד. אנטיב, 6:30 בבוקר. אנחנו הולכים לראות איזה טקס דתי שתכף יעל, מומחית לצרפת, ספר לנו עליו כל מה שצריך לספר. היי יעל, בוקר טוב. בוקר טוב. מה העניינים? ברוכים הבאים. כמו הצרפתים. בוז'ור. בוקר טוב. יש לנו היום אירוע מיוחד. כי אנטיב זה לא רק חיי נוחות, זה לא רק גסטרונומיה טובה, זה לא רק פסטיבל הג'אז שמתקיים פה כל 14 ליולי. אבל ביולי יש לנו אירוע ששייך יותר לעת העתיקה. כבר למעלה מ-1,000 שנה מתקיימת פה תהלוכה כל יום חמישי ראשון בחודש יולי עם המדונה שהימאים סוחבים אותה לאורך כל הדרך של הוויה דולורוזה. כמו שאתם רואים, הימאים יחפים. איך שלא יהיה, זה קשור אלינו לארץ. מה זה דרך הייסורים? קרה אצלנו. הייסורים זה לגור בארץ, זה לא הדרך. לא, אני צוחק, אני צוחק. אבל בכל זאת, אם כבר קמנו כל כך מוקדם, אולי נשאיר אותם להתייסר, ואנחנו הולך לאכול משהו, אהרוני, משהו קטן. אני לא אומר עכשיו... בשעת בוקר מוקדמת זו, יכולה להיות רק מאפייה. אנחנו שמים פעמנו למאפייה של ז'אן פול. תזכור את ז'אן פול, החמוד, שהוא תוסס ומבעבע. כן. אנחנו הולכים לראות איך הוא מכין את הפיסה לדיה. How many kinds of bread you make here in the bakery? 26 different kinds of recipes of form and color. How old were you when you started to work in the bakery? I was 15. 15. With your father? Sorry? With your father? With my father and grandfather. Voilà.
Now the pasta must sleep half an hour. Half an hour, we will cut them and we made pain bagna and pisalaya. Okay. Là, that is for the pizza radia. עכשיו, זה עוד אחד מהסדרה האינסופית של לחמים שטוחים סביב הים התיכון, או עם טופינג או בלעדיו. הרבה מהם עם טופינג. יש את הפיצה, יש את הלחמה הג'ון. בעצם מדובר בפיצת בצל בפשטות. אוקיי. The juice get down the pass, you know, we cook in the pass. מיץ הבצל נספק בבצק ככה. And that is olives from Nice. לאן אתם הולכים? לתנור, גדעון. מי שלא מכיר במקרה את הבאות שפת הפרצוף של גידי, זה פרצוף... אני לא מרוצה מזה שלא שמים בזה נקניקים. זו כזה סלמי. פוקטה. Yes, it's good. בבקשה, גדעון. Beautiful. אני אוהב ריח של מאפיות, אני אוהב אווירה של מאפיות, ואני אוהב תוצרים של מאפיות. גם אנחנו, אני ו... אני ורחל. אני ורחל. Where I believe in God, who believes in Claude Meher. That's not... Merci. Et voilà. And you don't eat one? Sure. That's beautiful. It's very good. And you feel the anchovy? Yeah, but the crust is amazing. Yeah. הגענו כבר בלוונדר שמאוד אופייני פה לאזור, והיום אנחנו ניסע לשדה לוונדר, אבל בגלל שאני יודע כמה אתה אוהב שאנחנו הולכים לצלם, שיחים ושדות, אז אנחנו הולכים לשוק של אנטיב, שהוא שוק חמוד באופן מיוחד, ואנחנו גם נקנה לנו סל פיקניק קדוע, נקנה לנו דברים טובים לפיקניק, ונעשה לנו פיקניק בשדה לוונדר. On a beau mettre des croisillons à nos fenêtres, passer au bleu nos devantures et jusqu'aux pneus de nos voitures, désentoiler tous nos musées, chambouler les Champs-Élysées, emmailloter de terre battue toutes les beautés de nos statues. Ah, bonjour, les radis, s'il vous plaît. Merci. L'autre, c'est limon. Limon, le main. À l'autre. Bonne écart, à la Michelin, mais qui est. OK. Bonjour. Bonjour, monsieur. אנחנו חבר'ה משמה, רוצים לקנות פה עכשיו. סאסי כווה. סאסי סנקטר. אני חושב שלקינוח לפיקניק אנחנו נעשה לנו יוגורט עם סלסלת פירות אדומים. תותים, אוכמניות, תותי בר, פטל אדום, פטל שחור, וזה. מה אתה אומר? אני בקפזה. אנקור? לא, לא שניים, לא צריך שניים. מה אתה מתערב לי בקניות? אני רק בשביל להגיד אנקור. זה לא... Je voudrais deux herbes de Provence, s'il vous plaît. זה תערובת תבלינים, התערובת תבלינים של פרובנס. ומה אני שם את זה? על דגים, על... מרסי בוקו. על דגים, על סטייק למשל, אתה יכול גם כן לשים, כן. זה תערובת של עשבי טיבול יבשים, שיש בזה טימין, רוזמרין, בזיליקום, אורגנו. יש מלא תבלינים יבשים. בולונז כמובן. בוודאי. כל משהו ים תיכוני אתה יכול לשים. אני עדיין מוטרד מזה. הגענו לפיקניק. כן. פרסנו. כן. עכשיו, אנחנו צריכים לדבר? אנחנו... תראה. אמרתי לך... זה הבעיה שלי בכלל בלהיפגש עם מישהו או מישהי. קודם כל, אנחנו יודעים לדבר. זה לא דאגה. הסר דאגה מלבך. אבל אנחנו נעשה פיקניק אימפרסיוניסטי, כמו שציירו כל הציירים הגדולים. זאת אומרת, אנחנו הזמנו ציירת, שבזמן שאנחנו עושים פיקניק בטבע בפרובנס... אני לא מאמין. נשבע לך באדוני. היא תצייר אותנו
בעודנו סועדים בטבע בפיקניק, ממש כמו בתקופת האימפרסיוניסטים. איך אני? I rest my case. אני אחזיק את זה ואתה תבחר סלסלה. לא התכוונתי להחזיק את זה באמת, זה שוקל. זה לאט לאט נראה, נהיה ביזארי התוכנית הזאת. כבד לך? זאת אומרת, זה התחיל משני גברים הולכים לאכול, ואהרוני זה, ואנחנו עושים פיקניק. בפרוקיה. אנחנו נוסעים לעשות פיקניק ביער, באיזה שום יער. בשדה לבנדר. בשדה לבנדר, איבדתי את בתולי בשדה לבנדר. איבדתי את בתולי בשדה לבנדר. ז'תם משה, ז'תם רחל. פסקה ז'סוי. פסקה מנום. ביסקסואל. Je t'aime Rachel, je t'aime Moshe, parce que ma nom y est liché. יש לי פה סיבוב אחד, אז כרגע אני פשוט רוצה לנסוע. איה, אמא שלך זו. סיבוב אחד, שפגשנו שם אלפה רומאו, פתאום מתחברת לי לתוך התחת אלפה רומאו קטנה. אני אומר לה, את אלפה, כולך אלפה, ואני מסטנג. אומרת לי, חבוב, חבוב, זמני חברו. אני אומר לה, אמא שלך זמני חברו. אמא שלך זמני חברו. שימי לב איך אני עולה עלייה. שבר לי מהניסיון. פסקה, הוא אלה לוונדרו. ממש, הוא אלה לבנדר כבר. אתה רואה כל הדרך שזורה בשיחה לבנדר. זה מלא. לא, עכשיו אנחנו נגיע לחלקה הנה ממש. הנה ספסל, אולי נעשה פה. לא, לא, יש לנו ספסל בצל. זה ספסל בצל. בוא אחריי. Oh, mais en plus, j'ai les bons tabliers. Et I'm Aharoni. Aharoni, hi. I'm Hello, how are you? Nice to meet you. Annette? Yeah. Annette, Aharoni, Gidi. שלא תגיד שלא עשיתי לך פיקניק יפהיפה, גידי. אני חושב שעשית משהו מדהים. במיוחד שהבאת נקניק. כי איך אומרים, אין פיקניק בלי ניקניק. לפני הנקניק אני יכול לעשות לך המוזגל חד חמוד. נקניק יש, אל תדאג, יש שני נקניקים. מה אמרת? אני לא יודע יותר מילה שאמרת. משעשע אחך. תעשי משעשע אחך. אחך אחך אשך. בבקשה, גדעון. וואו. אכן משעשע. תראה את השמיים הזה. שמי תכלת, כמו שקוראים. כן, אבל בלי... רבב. רבב. ממש אין פה ולו שמץ של רבב. האמת שמי שעשה את היחסי ציבור הטובים ביותר לפרובנס זה הציירים ואן גוך, פיקאסו, סזן, הם באו לכאן בגלל האור. מאז פרובנס על נופי הפראים נהייתה מפורסמת בכל העולם, וכל התוצרים שלה התפרסמו בכל העולם, כולל המטבח. ככה יושבים עם הכוס יין. אני עושה בשביל אנט. אנט, you want to eat something? Later. You can stop. I cannot.
אני אומר, בוא ניגש נראה איך התקדם הציור. מה אתה אומר? אני לא מכיר אותה, אני לא יודע איך הוא התעלף פתאום. למה שתתעלף פתאום? תשאל אותה. דבר, בוא נראה. תלך אליה ותגיד לי. אני הזמנתי אותה, אין לי מה. בסדר, אבל אולי... האמת זה יפה. זה יפה. Good. Thank you. אנחנו נמצאים בכפר שנקרא לור מרן. לור מרן? לור מרן. ופה, לא רחוק מהכפר, יש חווה, בית חווה של אישה בשם פולה. שאותה אנחנו הולכים לפגוש עכשיו, okay. שהיא מגדלת הרב דה פרובנס, יענו את עשבי התבלין של פרובנס, והיא הולכת להכין לנו ארוחה שמבוססת כולה על העשבים שלה. Field? Yeah. Well, it's a nice field. And that's where you grow your herbs? I grow the herbs because it's the only plant we will grow with only the rainwater. Because it's impossible for me to water the field. I have no water. Your property has no water? No water. בגלל שאין מים, אז הארומה של הצמחים הרבה יותר חזקה, תמולל את זה בטריח. This is good for a lamb. Yes, it's good for a lamb. Do you have a lamb by any chance? These herbs have been used from long, long time, since from the Roman and Greek time. And they arrived in the kitchen because they have medicinal plants. Okay. These are very strong antiseptic plants. Okay, I know that. I didn't know that they originally were used for medicine purposes. Yes. תעמוד בצלם, חמד. לא, אתה... היי, it's late. Let's go to... אדוני, אנחנו... A Roman air condition. The ancient Roman air condition. They had slaves with... But we don't have the slaves now. This is all your? Yes. What do you mean, yes? Yeah, this field, this house, this car, this mountain, it's mine. Oh, my God. איפה הבית? איפה התבשילים? או שזה סצנה חשובה לך מאוד. שאנחנו הולכים בחום מטורף ו... אוקיי, אוקיי, אם אתה רוצה. אני פה בשבילך, זאביק. הנה קצב, הנה תבלינים, עוד רוזמרין יש פה. זה רוזמרין בר, ופה יש רוזמרין. וכאן, שימו לב, אלה הקטנים. רוזמרין. אתה בא? כאן יש משהו שונה לגמרי. חשוב לי שתגיעו הנה. צלמו את זה מקרוב, כי זה רוזמרין. כאן מגיע הגיוון האמיתי, שבשבילו בעצם הלכנו. מדובר פה בשיח רוזמרין, ובשביל זה עשינו את כל הדרך. זה חשוב, כי זה הרוזמרין, וזה באמת פעם... אם אתם ממוללים בבית, זה הרוזמרין, הוא עדין מאוד, ובגלל שאין לו מים, אז הוא... עכשיו. בוא. אני בא. בריצה קלה. אתה מכיר אורגנו? כן. תבין למה כשאין מים, זה טעם חזק. תטעם את זה, תלעס את זה. טעם נפלא, זה לא חזק. איך אתה יכול להגיד? נשרפתי יפה כשאני אכלתי. היא לא פסה מאנג'ה. איה. וגם הציטרה, מה שנקרא. And savory is the same, it's very strong. תטעם את זה. Very strong plant. תטעם את זה. לא, זה סייבורי, בעברית קוראים לזה ציטרה. חיית רבק. תטעם, אין לזה... תואמים או ממוללים? אתה מולל ותטעם גם יחד. תריח קודם. איי, עקץ אותי.
זה לא דבורה. זה מחטים. זה מחטים. היה, זה שורף. אמרתי לך. שורף. יש לזה טעם חזק. הציטרה שורפת. אל תאכלו ציטרה. You have half a mountain. We don't have to see all the mountain. No, a small farm. You have a house? Yeah. Let's see your house. איזה ארוחה יש לנו כאן, גדעון? יש לנו פה טארט עגבניות עם הרב ופרובנס. אהרוני, עם כל הכבוד לעגבניות, אני דווקא יותר מתעניין במה שיש לנו פה. אז פה, גדעון, יש לנו כבש שגם הוא עם הרב ופרובנס. אני רוצה לטעום את התפנה הזיתים הזה. אוקיי. Of the pagas. This is wonderful. Yes. Mm-hmm. You want some fresh goat cheese? I want some of this. There's something not normal in these lives. What? It's our own. What's not normal in these lives? This is with a piece of meat and like... I don't know. It's nice. של מרסיי? לאיזה מרסיי? איפה אנחנו בכלל? אני לא יודע. אנחנו נוסעים מכל מקום. אנחנו באקס-אן-פרובנס. שעיר מקסימה, שהיא לא... היא פרובנס לא של ים. יש לנו כמה ערים בצרפת שקוראים להם אקס. אקס-אן-פרובנס, אקס-לבן. אקס זה מילה למים בפרובנסיאלית העתיקה, בדיאלקט עתיק. צפוף לי, ראשי על האסטר. אנחנו הולכים לבית קפה. ולא סתם בית קפה. אלא? בית קפה לדו גרסו. יש כסה לדו גרסו. הגברים. ספרי לנו, יעל, למה זה שני החברים? כי אני יודע, אבל הוא לא יודע. עלינו. ממש עלינו. זובי, אני לא יודע. אמיל זולה. פול סזן. אמיל זולה הסופר, פול סזן הצייר האהוב עליי, שניהם ילידי העיר, שניהם היו חברים, שניהם היו יושבים פה בבית קפה. שניהם הביאו... לא יושבים. שניהם הביאו קהילת נצח לעיר הזאת. פיקאסו גם בא לשבת כאן. סוכר, כן? כן. זה לא יעזור לך הרבה, כי אתה תערבב את זה שעה והסוכר לא ימאס. עדיין לא מתוק, אני מבטיח לך. אתה עדיין, אחרי 7 שנים, לא מקשיב לי. שים לב מה אני עושה עכשיו, אני שם 6 כאלה. בסוף. כשיושבים, אז לא מרגישים את החום כל כך. טעים עכשיו? עוד 3 כאלה, וזה נהיה פיקס. תראה, גידי, עם כל השיק והסטייל שיש פה, קל מאוד לשכוח שאנחנו סביב אותו ים תיכון של מרוקו, טורקיה, יוון וישראל, אבל יש מנה אחת שהיא צרפתית קלאסית, שאתה רק תואם אותה ואתה מיד מקבל את כל הים התיכון לפנים. תקשיב טוב, רטטוי. Savais d'où je venais, tu me parlerais pas pour rien, tu déposerais ton képi, tu me détacherais les mains. Enchanté. Aharoni. Aharoni, bonjour. Roland. Roland, bonjour. Roland. Bonjour. Bonjour, bonjour, Gidi. Bonjour, Gidi. Vous faites le ratatouille, le classique ratatouille? Ouais, classique. Traditionnel? Avec... Ouais.
כך. הרטטוי הוא גרסה צרפתית לגבת שאנחנו מכירים. חצילים, קישואים ופלפלים שנוקפצים עם שמן זית ומחבל, ואחר כך מעורבבים יחד עם רוטב עגבניות נהדר. תשמע, חציל הגיע לאירופה בערך במאה ה-11 על ידי המורים, והוא הופץ במטבחים האירופאים על ידי היהודים, ובהתחלה קראו לזה תפוח יהודי. זה לא היה מוכר עד המאה ה-11 פה. Voilà, l'aubergine, ça boit beaucoup d'huile. Et c'est tout l'huile d'olive, oui. Que l'huile d'olive, hein. Pilpel et chatzelim. מה שאני אוהב אצלו, בכלל אצל הצרפתים, זה שהוא לא מבשלים את הירקות. הוא מבשלים כל ירק את הזמן המדויק שהוא צריך, למרות שזה בא לאותה מנה. זה נראה טוב. זה נראה טוב. וקורז'ט. La sauce tomate, je l'ai faite déjà avec basilic, ail, persil, tomate fraîche. Tu vas goûter froid comme ça, c'est très très bon. יש בזה שום, בזיליקום, פטרוזיליה, עגבניות טריות, שום ושם ופטרוזיליה. On n'a pas peur, on en met, c'est très bon. Et je vais mettre aussi du basilic frais, comme ça. Et là, on va reprendre tous les éléments, tout dedans, tu vois. Alors, attends, ça, on aurait dû... Hop là. Moi, je suis Zénirag. D'accord. Je suis Satan, mais Dieu, moi, je suis Zénirag. Oui, Dieu. Aïe, chatechat baguette, l'étoche à l'héroïse. La plonge. Stéré. C'est très, très bon. Maman. פה נוסעים למרסיי, שזה עיר גדולה וסוענת, עם הנמל הכי גדול באירופה. ואי לכך יש בה גם הרבה מהגרים, כמו בערי נמל גדולות, ימאים. אה, מרסיי, היה לי חבר ממרסיי. איזה חבר היה לך ממרסיי? אלא, תענו, בנמל מרסיי. Les cyniques, les critiques, les sceptiques, les bobards, les vantards, non, non pas d'accès. תשמע, גדעון, ישנם שני פתגמים צרפתיים עתיקים שהמצאתי לפני כמה דקות. יפה. הראשון שבהם אומר, c'est pas Marseille sans bouillabaisse. שהוא מרק הדגים, המיתולוגיה מפורסם. נכון. והשני? והשני אומר, c'est pas bouillabaisse sans rascasse. כלומר, זה לא בויאבז ללא רסקס, שזה הדג שעל פי הקלאסיקה הצרפתית חייב להיות במרק בויאבז כדי שהוא יהיה בויאבז ולא סתם מרק דגים. ואנחנו הולכים לפגוש עכשיו את יניק ואת סולנג'. בונז'ור. בונז'ור. הלו. אחלה ספינונת. זה לא ספינונת, זה סירת מרוץ. אה, אוקיי. זה לא ספינות בכלל. אז אתה מרוצה? מאוד. בוא נגיד שלום. בוודאי. Bonjour, Solange. Nice meeting you. Enchanté. Enchanté. יניק. יניק. גדעון, זה כמו בסיפורים. הדייגים הגיעו למזח עם הדגים, על המזח יש שוק, וכמו שהיא אמרה, בוא נראה מה היה מביא. הביא תינוקות. ללא מה שיש לי בתיק, ארבעה סוגים של דגים קטנים, כולל הרסקסונים הקטנים. תראה, מה היא עושה לנו? והיא בוחרת אותם אחד-אחד. אני כבר מתרגש, תדע לך. גם אני? זה הולך להיות בויאבז. לא, לא. היותר אדום. וואו, תראה איזה שמן. אנחנו לים התיכון. אנחנו בצד השני של הים התיכון מתל אביב. תראה איזה אושר דגה יש פה ביום אחד, וכמה בצד שלנו של הים התיכון נעשים בהם. למה אלוהים לא החליף ושם אותנו פה ואת הצרפתים בפלסטינה? ססי רע רע. רע רע. אורבואר, מסייר. בואו בויאבז. אורבואר, מרסי. מרסי. שמעת מה הוא יאכל לנו בסוף? הוא אמר, יום טוב, נתראה. שיהיה לכם בויאבז טוב, בואו בויאבז. Thank God.
הם בעצם אנשים שנהנים. האלה, השמנים בסגנון הזה, יש להם מין שק הנאות פה. יש לי פה מין חדר קטן, שאני מארח כל מיני מזונות ומשקאות. תראו, זה בשביל זה, זה חל התענוגות שלי, ממש ככה. Comment peut-on vivre sans lui? Sous quelle étoile, dans quel pays? Je n'y crois pas, je n'y crois plus, je suis perdu. Ça n'est plus haut. Oh là là, il fait. Hello. Hello, bonjour. Bonjour. תסתכלו כמה דגים, זה רק חלק מהדגים שהולכים לבויאביס. עכשיו תראה את הקערה השנייה, שירו מה באמת הולכים לאכול. שיש פה עוד המון דגים, כולם הולכים לבויאביס. תורף כמה סוגי צבא. דגים. מה צריך להתניע את האירוע הזה? האירוע מותנה כבר. מותנה? שפע תורף בשביל מרק. שפע, זה לא מרק, בויאביס זה ארוחה שלמה. ברור, אבל התכוונתי... לא מרק, אתה אומר מרק. לא, אבל תראה, טוב בפרופיל. אבל אני מתכוון להגיד שזה מטורף. זה שפע פסיכופתי. זה שמונה או עשרה דגים לציר. שאומר, מה? את תוכנת את זה. מה את צריכה? גם את זה, גם את זה, גם את זה וגם את זה. וזה לציר. אחרי זה יש את הדגים של הבויאביס, שזה גם עשרה. והתפוחי אדמה הנורא טובים שבשלו בציר. והתפוחי אדמה. צריך להבין שבויאביס הוא ארוחה מרובת מנות. מנה ראשונה יש מרק דגים, שהוא בדרך כלל עם איזה טוסט ורוי. אחרי זה יש מנות של דגים שכולם מבושלים באותו ציר, אבל כל אחד מבושל בנפרד לפי הזמן הספציפי שלו. בתוך הזה של הציר, בתוך סלסלה קטנה, כי זה רוצה חום כזה ולא משהו אחר. שבה היא בשלה ביצי דגים, כדי שלא... והיא תוכל לשלוט אותם בקלות, אז היא שמה אותם בסלסלה. סלסלה... זה ביצי דגים או...? כן, כן, ביצי דגים. או... איך? חלב דגים. ביצי דגות וחלב דגים. זרמת... זרמת. עכשיו תראה. אחרי שאנחנו מבשלים פה את הדגים כבר הרבה זמן, ביחד עם ביצי הדג וביחד עם הכבד ועם הכל, עכשיו היא מעבירה את הכל לכלי מיוחד, והיא טוחנת לאט לאט את כל הדגים והופכת את זה לציר חלק. זה התהליך הכי ארוך. זה עם ההדרות אשכרה. הכל. הוא יאבז ששת הימים. זה היה פרויקט שהתחיל ב-11-12 בבוקר ונגמר ב-6 בערב. זה כבד של דג לוט, שהיא כבר בישלה אותו, שהוא חלק מהרוי. אוקיי, הרוי, שקוראים לו כך בגלל צבע החלודה שלו, הוא פשוט מאוד מיונז ביתי שעשוי מכבד דג, והוא מרכיב מאוד חשוב במויאביס. וזה קוראים בספרים גידי, מוסיפים את השמן בזרם דק ואיטי. ממש. אנחנו מקבלים את שלב א' של הבויאביס. אופה. זה תוד? זה עם פוי. אני לא מאמין. שתי ספינות קטנות. אני זוכר שבמתישהו ביום הזה התחיל הבויאביס. להרבה הרבה זמן. מי? שפו. זה בו? It's excellent. אני מזכיר לך שיש תפוחי אדמה מבושלים במרק דגים, כן? וואי, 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 וואי. אני לא מאמין מה שקורה פה. מרסי. רגע. אני קורא את עם חתיכה בלי הרוי. טוב, זה מטורף. זה מדהים. אתה תפוחי אדמה, זה גן עדן. זה גן עדן. הלו. זה שלושה דגים אחרים? כן, בשונים. חוץ מהשניים שאכלנו. ילינט? וואי, איזה טעים. סבר.
בזה נגמר מסענו בצרפת. טוב. מפה אנחנו ממשיכים הלאה. אין סוף יותר מדהים. אני מסכים איתך. ממה שסולאז' זה באמת לא צחוק, חבר'ה, זה אנחנו 18 שעות פה, אבל זה קורה פעם אחת בחיים פחות או יותר. סוכר, כן? כן. זה לא יעזור לך הרבה, כי אתה תרבב את זה שעה והסוכר לא יימס. זה עדיין לא מתוק, אני מבטיח לך. אתה עדיין, אחרי 7 שנים, לא מקשיב לי. שים לב מה אני עושה עכשיו, אני שם 6 כאלה. בסוף... עכשיו? עוד 3 כאלה, וזה נהיה פיקס. בתוך הזה של הציר, בתוך סלסלה קטנה, כי זה רוצה חום כזה ולא משהו אחר. שבה היא בשלה ביצי דגים. זה ביצי דגים או...? כן, כן, ביצי דגים. או... איך? חלב דגים. ביצי דגות וחלב דגים. זרמת...